בג"ץ באמת לאורך ה-30 שנה האחרונות נבנה בצלמו ובדמותו של פרופסור אהרון ברק. שרי המשפטים חלקם היו חלשים בוועדה לבחירת שופטים, ואו שהם אישרו קו עם השופטים, למעט פרופסור פרידמן, כולם אישרו קו עם השופטים. באמת בגץ, למעשה השופטים בבגץ די שיבטו את עצמם, והמחנה השמרני היה מאוד דל. למעשה השופט סולברג היה כמעט כל בודד. וכשאני נכנסתי לתפקיד, שמתי לעצמת מטרה מספר אחד, אתה יודע, עסקתי בהמון המון דברים, אבל הייתי מאוד מפוקסת, אמרתי, יש מטרה ראשונה ומרכזית שלי, זה מינוי השופטים. ידעתי שאני לא יכולה לשנות את הכללים, כי כולנו וכך לא נתנגדו לשינוי בחוקי היסוד, ואמרתי, איך במסגרת הכללים הקיימים אני משנה מציאות. ומשנים מציאות על ידי שינוי DNA, ומשנים DNA על ידי מינויים. בסוף זה הכל מתחיל ונגמר באנשים שמאיישים את התפקידים. ונכון שבעצם במשך 30 שנה נעשתה מהפכה חוקתית ושיפוטית בבית המשפט העליון, מהפכה שבנויה על שלוש רגליים. קודם כל, הרחבה של זכות העמידה, כל אחד יכול לעתור איך שהוא רוצה, ואנחנו רואים כבר היום שגם השופט סולברג וגם השופט שטיין מדברים בפסקי הדין שלהם על צמצום זכות העמידה, וזה דבר שצריך לעשות או בפסיקה או בחקיקה. דבר שני זה פיתוח עילת הסבירות, שפתאום הם יכולים להתערב בכל החלטת ממשלה אם היא סבירה או לא, וכמובן בנק מזרחי, בית המשפט לקח לעצמו את הסמכות לפסול חוקים, אם הם מנוגדים לחוקי יסוד. כי הרי בית המשפט לקח לעצמו את הסמכות לפסול חוקים, כי הם סותרים את חוקי היסוד, שזה גם כמובן לא ניתן להם במפורש, שהם פשוט לקחו את הסמכות הזאת, לא יעלה על הדעת שהם גם ירצו כאילו לעצב את החוקה, ולפסול חוקי יסוד. ואנחנו רואים עכשיו שאנחנו נמצאים בפני סיטואציה כזו וסכנה שזה יקרה. אבל יש כאלה שאומרים שבכלל עצם הדיון על חוק יסוד לאום בבג"ץ, זה כבר הכנסת צלם לבית המקדש. נכון, וגם יכול להיות שיכנסו אוביטרים כאלה, ויכנסו הערות של השופטים בפסק הדין, שכבר יגידו, יכול להיות שהפעם אנחנו לא מתערבים, אבל יכול להיות שבכל מיני מקרי קצה אנחנו כן נדרש להתערב. אז בהחלט עצם הדיון הוא כמובן מיותר ומזיק, אבל אני מעריכה שפסק הדין בעצם יפרש את חוק הלאום. וכאן שוב בא לידי ביטוי הדבר הכי חשוב, וזה זהות השופטים. בסוף אפשר לשנות חוקי יסוד, אבל מה שמשנה זה הסט ערכים ותפיסת העולם של השופט. כי בפרשנות שלהם הם יכולים לעשות מה שנקרא פלסטלינה מהחוק. ולכן כל כך חשוב מינוי השופטים השמרנים. יותר אפילו משינויי חקיקה, כי בסוף השופטים עם שינויי חקיקה יכולים לעשות פרשנות נורא מרחיבה לכל מיני דברים. אבל כשיש שופט עליון עם תפיסת עולם שמרנית, עמוקה, ציונית, לאומית, אז רואים את זה בא לידי ביטוי בפסקי הדין שלו. אבל המון פעמים אנשים אומרים שאם אתה משנה את זהות השופטים, אז יום אחרי זה יכול שוב להשתנות. אולי עדיף לנסות לשנות את המנגנון, את הוועדה לבחירת שופטים. מצד שני, בכלל שר משפטים יכול היום לעשות כזה מהלך דרמטי? כלומר, אפשר בכלל לשנות את מנגנון הוועדה של הבחירת שופטים, את האנשים שמוכרים? עד היום לא קמה קואליציה שאפשרה לשנות את הוועדה לבחירת שופטים או את אחד מחוקי היסוד בצורה דרמטית. אני לדוגמה, כשהייתי שרת משפטים, פרסמתי תזכיר של חוק יסוד חקיקה, שכלל פסקת התגברות עם 61 חברי כנסת, ואמירה מפורשת שבג"ץ לא יכול לפסול חוקי יסוד. לא היה לי לזה רוב, סיעת כולנו אז התנגדה. היום כשניסן קורן שולט במשרד המשפטים בוודאי, ויש קואליציה של כחול לבן, בוודאי זה לא רלוונטי. אז צריך להגיד ביושר, עד היום לא קמה קואליציה שאפשרה לשנות את הכללים, ממש. יכול להיות שיום אחד תקום כזו קואליציה. אבל כרגע אנחנו צריכים לשחק במסגרת כללי המשחק הקיימים ולשאוף כן לשנות.